בלומפילד מקבל בתשואות יפות ובשירה גדולה של שתי הקבוצות. יפה, באמת תמונה יפה. הנה, אתה רואה דמרי מסית את תשומת הלב בצד ימין ולבד, וטואמה הולך לשער. זה רחוק מדי. פבלו מוכן. טואמה וטואמה מורד אל הדשא. אין עבירה. אין עבירה, אומר השופט, שנמצא קרוב, הכדור לזהבי. זהבי מנסה בעיטה לשער, וזה נכנס. איזה שער אומלל. איזה שער אומלל של קליימן. ערן זהבי עם כדור לא חזק במיוחד. קליימן יכול לקחת את זה. וכמו שאתה אמרת, דני, לפני המשחק, קליימן יהיה שווה שער אחד היום, הוא שווה שער אחד היום. זה נכון, יורם. אני לא רוצה להיות לוי זעם, לא רציתי להיות, אבל אי אפשר בדרבי להעמיד שוער שלא שיחק שלושה חודשים כדורגל. זו התוצאה, חוסר ביטחון, ירידה לא נכונה, הכדור לא היה חזק במיוחד. הייתה תלועה מצוינת של זהבי. עומד אמרי בראש הטבלה, ערן זהבי בעקבותיו, פריצה במקום השלישי, בטבלת הכובשים. פה יהיה אדום, אדום. וזה אומר, אדום לפריצה. ואדום מוצדק, הוא אפילו לא מתווכח. נשמע חסר אחריות. עבירה על בריין גרזיץ' ללא כדור. מה זה ללא כדור? מכבי מאבדת את רדה פריצה. עוד הזדמנות עכשיו לסשה. הנה זגורי מעלה את זה לצד שני, ושעה של דמרי. 1-1 דקה 43. זהו, אומר דמרי שתסיים את ההתקפה הזו כמו שהוא יודע. את ה-20 שלו השנה, והפועל תל אביב חוזר את המשחק. אחת אחת. שער גדול של עומר דמרי, איזה התרוממות, מעל שרן יני, ולשרן יני יש משחק ראש מצוין, אבל הנה הבישול, הבישול של זגורי. ותראה את התנועה של ערן זהבי מהדרבי הקודם, זה מה שעושה עכשיו עומר דמרי. הכדור הזה מגיע עכשיו לדמרי, ודמרי כמעט כובש. הוא לא צריך הרבה זמן. הוא צריך את ההזדמנות שלו, הוא יורה לשער. עכשיו מריבל עם הכדור. כן, את הכדור הזה עכשיו יפה מאוד, וגם מגיע, הנה ההזדמנות. וקליימן נעזר בחברים שלו, זהבי כמעט מעלה את מכבי תל אביב ל-2-1. שמע, כדור גדול של מריבל. תנועה מצוינת של זהבי לתוך הרחבה. שוב הפועל מתחילה בצד ימין אצל ליאור לוי. יש אותם יום, מציע להביא את הכדור שלו, ועוד כדור עובר החוצה. הפעם זהו גילי ורמוט, מטר, מטר וחצי מהעמוד. ורמוט עובר לבוטבול, הוא יכול לראות לשער, והוא גם בועט לשער. איזה כדור גדול, עדיפה לקרן. הכדור פעם הדרך אצל ורמוט, והשופט שורק לנקודה. פנדל. שום דבר, הוא לא נוגע בו, יורם. קשה מאוד לקבוע מהתמונות האלה, דני. יורם, מפה זה נראה, גם כשאנחנו מסתכלים על המוניטור, הנה, והכוון מסמן לו אולי. חואן פבלו, בשער מכבי תל אביב, מול דמרי. ודמרי בורש. 2-1 הפועל. בזמן קריטי במשחק. למכבי יהיה קשה לחזור מזה. שער מספר 21, לא עומד אמרי, שני במשחק היום. והמהפך פושלה למכבי. הנה כבר הכדור שלו, בפריצה פנימה, פנדל. פנדל שני במשחק, טל בן חיים נגיעה ראשונה. דגני, איזה טעות של דגני. איזו מהירות אדירה יש לטל בן חיים. צצה למרכז השער, גבוה. ערן זהבי. כובש ל-2-2. מכבי תל אביב, בעשרה שחקנים, חוזרת עם חינוך מאוחר אבל גדול של פאולו סוזה. טל בן חיים, אין הרבה שחקנים עם מהירות כזו בליגה שלנו, ואורי דגני נאלץ לדחוף אותו. כדור של דגני. מסירה מרושלת שלו, הכדור מגיע לבדש. זהבי עושה את החיתוך עכשיו, הכדור לזהבי, וכדור מהר שם! שלוש-שתיים, מכבי תל אביב! לא יאומן כי יסופר!
איזה שער גדול של ערן זהבי. שער שלישי במשחק. מכבי תל אביב מנצחת את הפועל תל אביב בדרבי הזה, כי הפועל תל אביב פשוט הלכה לישון. וזה קצת מוקדם ללכת לישון, עוד לא 11. איפה אתם רצים למיטות? איזה סיום מדהים של ערן זהבי. איזה שער גדול לשחקן גדול. התקפה מתפרצת כמו בספרים. תשמע, קודם כל בדש, אני חושב שהחילופים של סוזה באמת הצליחו הפעם, גם בדש, גם בן חיים, מעורבים בכל השערים האחרונים של מכבי תל אביב. ערן זהבי מחליק את זה לפינה הרחוקה, וזהו שער ניצחון, 3-2, ניצחון גדול למכבי תל אביב, בעשרה שחקנים.